דניל, כשהגעת לליגה דיברת המון על הרצון שלך לנצח, כי הגעת מתאבוי מנצחת במכבי, ועכשיו מגיע סיטואציה חדשה, אתה עדיין מרגיש את זה, וגם עוד נוסיף על זה, דונובן קלינגן, הוא נבחר כרוקי לבזר, הוא גם הגיע מתאבוי מנצחת בקונטיקט, איך שיהיה לכם חיבור כזה, הוא קצת מאוד מזכיר לי אותך בסיטואציה. הסיטואציה בהחלט דומה. קודם כל הוא אחלה גבר, באמת, נשמה. ואני מרגיש שכן הייתי בקבוצות מנצחות, וגם הוויזרדס לא הייתה בדיוק קבוצה מנצחת, אבל אני חושב שהחבר'ה פה הרבה יותר רציניים, הרבה יותר רעבים. אנחנו כרגע נמצאים בתהליך של בנייה גם מחדש, אבל אני מרגיש את הרצון לנצח, אני מרגיש את הרעב, ואני חושב שזו סיטואציה שונה לגמרי. איך אתה מרגיש עם כל המעבר? אני יודע שדיברת באנגלית על זה קצת, אבל אולי לחזור על זה הוא קצת מעבר. איך אתה מרגיש עם המעבר? אני מתרגש מאוד. אני מתחיל דרך חדשה בקריירה. אני אקח קצת זמן להתרגל ולהסתגל להכל, גם מבחינת רמת חיים. אבל אני מרגיש שבסופו של דבר זה יכול להיות אחלה תחנה בדרך, ולך תדע, אולי זאת תהיה הקבוצה שניתן לרוץ אותה. ברוך הבא, סתם שאתה פה. תודה. דני, כמה חשוב לך שהמועדון והנהלה הראו את הרצון שבהם ואת האמונה בך, ועשו גם טרייד ששיבו במחיר לא נמוך כאילו להביא אותך לפה? אני חושב שזה מראה על היכולת שלי, אני חושב שזה מראה כמה שהם סומכים עליי ובטוחים שאני אעזור להם להצליח לנצח, בשבילי זה רק confidence booster ככה להמשך, להמשיך לעבוד קשה, ואני שמח להצטרף לקבוצה. כמה חשוב לך, חלק גדול מהגדילה שלך בחצי השני של העונה היה סביב העובדה שכדור היה יותר אצלך ביד, יש משאביות סטאטי 3D בפינה, כמה זה חשוב או חלק מהבנה המקצועית של מה שהולך לקרות פה? זה מאוד חשוב, אני בטוח שהם מודעים לזה. אני לא יודע מה יהיה כמות הזמן שאני אהיה עם הכדור, כנראה שזה ישתנה כי זה קבוצה אחרת, אבל הם בהחלט יודעים את היכולות שלי, הם באמת למדו איך אני צריך לשחק, ואני חושב שמגיע להם מקשבה. תודה רבה. תודה רבה.